טוב, אהלן חברים יקרים, היום אנחנו בוובינר שבועי, בוקר של 26 בספטמבר, צהריים טיפה, למה אני עושה את זה קצת באיחור, הייתי היום עמוס בבוקר. אז ככה, מה שאנחנו רואים פה בינתיים זה שהשוק עדיין מתנדנד בין החיים ומוות של שוק חדש, לבין חזרה לשוק יורד, אז בינתיים הוא לא נמצא לא שם ולא שם. אז ככה, אני קיבלתי גם מספר הודעות בשבוע החולף, שלמה אנחנו לא נכנסים למניות בשורט, תראה את השוק, הוא יורד, והתשובה לזה היא מאוד פשוטה. אתם צריכים פשוט לשאול את עצמכם באיזה סייקל מסחר אנחנו נמצאים. ואנחנו נמצאים בסייקל מסחר שורט בשביל להיכנס למניות שורט? אז התשובה היא חד משמעית לא. אבל אולי בכל זאת, אולי ננסה בכל זאת קצת לחרוג מהכללים. אז אתם יודעים, זה שוק חופשי בגדול. אפשר לעשות מה שבא לכם, כל אחד יכול להכניס או לא להכניס, זה בחירתו. אבל זה או שאתה עובד, זה או שכולנו עובדים לפי החוקים, או שאנחנו ממציאים חוקים לעצמנו על הדרך. אז זה בחירה שלנו. אז בינתיים אנחנו בסייקל לונג. ולמה אנחנו בסייקל לונג? היה לנו פה פריצה של הקו רצועה עליונה, תראו את הרצועה העליונה, איפה ששימתי בכחול פריצה, מסמן לנו סייקל לונג. כל עוד לא נפרוץ את הקו התחתון, אנחנו עדיין בסייקל לונג על פי מדד מספר 1. אוקיי? ועל פי מדד מספר 2, אנחנו חצינו את הממוצע של האמצע. אז בוא נסביר פחות או יותר מה קורה לנו. אז פעם אחרונה ששני מדדי העל בעצם היו בהסכמה, זאת אומרת ששתיהם עלו ביחד ושתיהם היו בלונג, אז זה היה מלפני מספר שבועות. כשזה פרץ, וכשזה פרץ כלפי מעלה. אלה שתי הנקודות, אוקיי? וכיום אנחנו רואים שמדד אחד שבר את הממוצע שלו כלפי מעלה. המדד אחד הזה זה, כלפי מטה, סליחה, זה מדד השיאים שפלים, אוקיי? שזה זה. אז כמו שאנחנו רואים פה, אני שמים פה בעיפרון, היה לנו פה שבירה כלפי מטה. חצינו את הממוצע. ולכן השוק הוא עדיין שורי, אבל הוא עומד עם ככה, לא עומד חזק עם שתי רגליים על הקרקע, יציבות בוא נגיד ככה, מקרטע טיפה. וכמו שאנחנו רואים פה, היה לנו גם פריצה של הקו האמצע. עכשיו, מה זה אומר? יש כאלה שמתבלבלים ואומרים, אוקיי, פרצנו קו האמצע, אז זה אומר שאנחנו נכנס לשוק דובי, יורד. אז לא, זה שפרצנו קו האמצע זה מייצג לנו את החוזקה של השוק. אם השוק הוא חזק, זאת אומרת, אם אנחנו בשוק עולה חזק, או בשוק עולה חלש. אז בינתיים אנחנו בשוק עולה חלש, כי אנחנו עדיין לא במגמת עלייה ודאית, הרבה מקלות בגלגלים. אז בינתיים אנחנו נחכה שבאמת הטיימרים, לא מדדי העל, שתי אלה היו מדדי העל, יש לנו עוד 4 טיימרים שאנחנו מסתכלים עליהם, שגם הם מסתובבו כלפי מעלה. ואם זה יקרה, אז אנחנו נוכל להכניס כבר פוזיציות. אז בינתיים אנחנו נעבור עליהם, תכף. אבל חוץ מזה, היה לנו כל מיני ניסיונות בדרך של השוק המקרטע. אז היה לנו פה ניסיון של דבילת אצבע, פה ניסיון קטן של דבילת אצבע. היה לנו כל מיני ניסיונות להיכנס טיפה, להכניס פוזיציות. אבל פה בא לידי ביטוי שהניהול סיכונים שלנו, כי השוק באמת קרטע, הוא כביכול נותן לנו עלייה קטנה, אבל ישר אחרי זה יורד בחזרה. אז פה התבטא ניהול סיכונים שלנו בצורה הכי טובה שיש, כי לא נחשפנו בצורה מאוד גבוהה. אז באמת היה לנו כאן כל מיני ניסיונות של דבילת אצבע, שהשוק סתר לנו, כמו שאמרנו עכשיו, ובינתיים חלק מהמניות היו לנו ברבע, חלק מהמניות היו לנו בהפסד, מה שנקרא היינו ככה, לא זזנו יותר מדי, בשורה התחתונה היינו עומדים במקום. אז כאילו, יש כאלה אנשים שאמרו, אוקיי, למרות הכל בואו ננסה להכניס עוד פוזיציות ועוד פוזיציות, או לשורט או ללונג, ונסות לנצל. יש כאלה שהרוויחו חלק פה, יש כאלה שהפסידו חלק שם. בשורה התחתונה, רובם המוחלט, או שלא זזו במקום או שהפסידו, וסתם בזבזו להם הרבה משאב של כוח ואנרגיה. אוקיי? אז אנחנו נתחיל ונעבור על הטיימרים שלנו. אז יש לנו שתי טיימרים ראשונים, שזה הספיי, כמו שאתם רואים פה, זה הגרף של הספיי, העליון, גרף של הספיי, תחתון ספיי חלקי ויקס. אז מה אנחנו רואים בעצם בספיי חלקי ויקס? אז בספיי עצמו, זה הגרף של הספיי, אנחנו רואים מהנקודה הזאתי, עד לנקודה הזאתי, יש לנו שפלים, יורדים. אנחנו יורדים מנקודה נמוכה,
לנקודה עוד יותר נמוכה. לעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים על הספאי חלקי ה-VIX, זה הספאי חלקי ה-VIX, אנחנו רואים פה שאנחנו מנקודה נמוכה, מאותה נקודה, בדיוק באותו ציר זמן, אותה נקודה, אנחנו עולים לנקודה נמוכה, אבל יותר גבוהה. מה זה אומר לנו? מה אומר לנו הדבר הזה? למה זה קורה? אז בעצם זה אומר שנתון הפחד, מדד הפחד שלנו, אומר שיש פחות פחד. ואיפה הפחד הזה מתבטא? זאת אומרת שמי שבאמת עקב ויודע שאנחנו בתיקון כבר כמה שבועות, אנחנו רואים באמת שהספאי יורד, כמו שאתם רואים פה גם הוא יוצר שפלים יורדים, אז הטיימר הזה מסמן לנו שבתוך התיקון הזה יש פחות, יענו, בטווח הזה יש פחות ופחות מקצוענים, אנשים שמבינים ויודעים מה קורה בשוק, שלוקחים ביטוחים נגד ירידה. זאת אומרת שהם מבטחים את עצמם למקרה והשוק ירד. אוקיי? וזה מסמן אולי התחלה של איסוף. אוקיי? או שזה מסמן לנו התחלה של איסוף של המקצוענים. או שזה צמצום של מחירות של המקצוענים. זה בעצם סימן טוב. יענו, אמנם השוק יורד יותר, אבל אנשים אומרים, אוקיי, למרות שאתה יורד יותר, אני פחות מעדיף לבטח את הירידה שלי, כי אני מאמין שהשוק יעלה. או שאני מעדיף פחות למכור, כי אני מאמין שהשוק יעלה. אוקיי? זה מה שזה אומר לנו. אז זה סימן חיובי. אז באמת, יש לנו פה נקודה קטנה טובה. עכשיו, אם נעבור על הספאי חלקי ה-TLT, TLT זה האג"ח לטווח הארוך ה-20 שנה ומעלה, אז אנחנו רואים שהוא בכלל במגמת עלייה. הוא אפילו לא יוצר לנו שפלים, הוא יורדים, אלא רק שפלים עולים ועולים ועולים. אז מה הוא מסמן לנו בעצם? כאילו, איך זה שהשוק יורד, ובאמת נשאלת לנו השאלה, איך זה שהשוק יורד והטיימר הזה עולה? כאילו, איך הטיימרים האלה מתפקדים כל כך טוב, למרות שהשוק יורד? האם זה סימן לסטייה חיובית? אז אני אתן פה הסבר בקטנה על סטייה חיובית, מה המשמעות שלה. אז סטייה חיובית בגדול, זה אומר שהספאי 500, המדד, שכולל את כל 500 החברות, יוצר לנו שפלים יורדים, לעומת זאת, הטיימרים יוצרים לנו שפלים עולים. וברגע שיש לנו סיטואציה כזאת, אנחנו כביכול יכולים לחזות את העתיד. זאת אומרת, כגודל הסטייה, כך גודל התיקון. זאת אומרת, אם היה לי נגיד סתם, מנקודת שפל בספאי, עד לנקודת שפל יותר נמוכה בספאי, מרחק טווח של 3 שבועות לדוגמה, ואותו דבר גם בטיימרים, רק שמנקודת שפל בטיימר עד לנקודת שפל הבאה בטיימר, יש לי גם 3 שבועות, רק שעד נקודת שפל הבאה היא יותר גבוהה, משמע יש לי סטייה חיובית. זה אומר שאנחנו יכולים לחזות שהשוק יתקן כלפי מעלה ב3 שבועות. זאת אומרת, הוא יעלה ב3 שבועות הבאים, לפחות, מינימום. אז האם זה כבר אישור ויאללה בוא ניכנס ונכניס את הכסף? אז לא, זה בינתיים רק טיימר אחד, טיימר וחצי שמראה לנו, ואנחנו נרצה עוד טיימר, כי סך הכל יש לנו 4 טיימרים, אז אומנם טיימר אחד מראה לי וי, ויאללה אישור כניסה, כביכול אישור כניסה עדיין לא ודאי, אנחנו רוצים לראות מה יקרה בימים הקרובים, ופה עוד אישור כניסה, אבל אם נעבור לשתי טיימרים האחרים שלנו, לפני שאני אעבור אליהם אפילו, שכחתי להגיד משהו על הספאי חלקי TLT, אני רק רוצה, אני אתן קצת הסבר עוד יותר, כי סטיתי מהסטייה חיובית. אני רוצה גם שתזכרו ששוק עולה, שוק מניות שעולה, עם ריבית גבוהה, הוא שוק יותר חזק. עכשיו מה קרה לנו באמת? השוק כביכול מקלם את הפקטור של העלאת הריבית שקרתה לנו בזמן האחרון. אז כאילו, אם הוא יעלה, למרות זה שיש ריבית גבוהה, זה אומר שיש יותר סיבות טובות לכך זה שהוא עולה. לעלייה. ולכן, אם תריצו בדיקה קטנה בשוק אגרות החוב, ותראו כמה יורדות האגרות החוב ל-20 שנה הקרובות, או ל-10 שנים, 5 שנים ושנתיים, אתם תראו שככל שהאג"ח ארוך יותר, כך הנפילה שלו היא ביותר אחוזים, בגלל שהיא פגיעה יותר, ואני אסביר. זאת אומרת, אם תסתכלו על כל האג"חים של ה-20, 10, 5 ושנתיים, אתם תראו הם ירדו מ-2020, מהשיאים שלהם של 2020, ירדו איזה 50%. אז מה המשמעות של זה? זה אומר שככה. ולמה דווקא האג"חים שנותנים לך כביכול לטווח היותר ארוך, הם ירדו יותר חזק? אז הסיבה לזה היא מאוד פשוטה, והנה הנוסחה. מי שרוצה יכול לרשום אותה. אז ככה, כל שינוי
באחוז הריבית מכפיל את עצמו. זאת אומרת, כל העלאת ריבית שיש בשוק מכפיל את עצמו במספר השנים שיש לאג"ח. זאת אומרת, אם זה אג"ח ל-20 שנה, אז הוא מכפיל את עצמו ל-20 שנה. 20 שנה לפדיון, וזה כמובן פועל כנגדה. אז בעצם, כביכול שהאג"ח הוא יותר ארוך ונותן לך יותר תשואה לטווח הארוך, אז ככל שהריבית עולה, הוא יותר פגיע. אתם מבינים את זה? אז בעצם אנשים שנותנים הלוואות לטווח הארוך ורואים שהריבית עולה, הם בעצם יותר נהנים. אוקיי? אז זה פחות או יותר מה שקורה לנו, וזו הסיבה שכסף כביכול יוצא לנו מהאג"ח, מאגרות החוב, ונכנס לספייק, כי השוק מתחיל לגלם את זה שהפט כנראה עומד לעלות ריבית, והאג"ח ייתן לנו יותר תשואה בטווח הארוך. אוקיי? אז בואו נעבור לשתי טיימרים האחרונים שיש לנו. אז מה שאנחנו רואים פה ב-BPNYA, BPNYA זה אחוז המניות שפרצו דרבסים באותו יום. כל נר כמובן מייצג לי יום אחד, יום מסחר. אנחנו רואים פה נגיד סתם אם אנחנו מסתכלים על הנר הזה, רואים אחוז המניות פחות, פחות מניות פרצו דרבסים, פחות מניות פרצו התנגדויות, דרבס זה שווה התנגדות. אז הוא לא כל כך מפריע לנו, אוקיי? עם כל הכבוד לעלייה של אתמול, כמו שאנחנו רואים פה היה לנו עלייה, אוקיי? אני אזיז את החץ, אבל שמתם לב. אז שימו לב שבאמת, עם כל הכבוד לעלייה שהוא עדיין לא שם, אנחנו רואים שה-BPNYA כביכול אחוז המניות למרות הכל ירד, אז זה לא מבטיח לנו שכל פעם שיש עלייה בשוק, בהכרח אחוז המניות ירדו. אז בעצם זה הסיבה לזה, כי כל מניה יש לה את השווי שוק שלה, ומספיק שהמניות הגדולות עם שווי שוק גדול, שתופסות נתח חזק בשוק, יעלו, אז כל המניות הקטנות, או רוב המניות הקטנות שירדו, הם לא באמת יגלמו את הירידה בספייק 500. עוד משהו שאני רוצה שנשים לב אליו, אם תשימו לב לנר ביום הזה, אני אצביע עליו, אוקיי? אנחנו שמים לב, אני אפילו אנסה לקרב בשביל שנראה, אוקיי? שימו לב לזנב שיש בנר הלבן הזה פה. יש לנו פה נר לבן, הנה זה 1, 2, 3, 4, הנר הרביעי מהסוף, אוקיי? זה אומר לנו שבמהלך אותו יום, הוא היה מעל הממוצע של 3 ימים האחרונים. והמשמעות של זה שהוא היה מעל הממוצע 3 ימים האחרונים, משמע אנחנו כביכול בעלייה. אבל איפה הוא נסגר? הוא נסגר מתחת לאותו ממוצע. ובגלל שהוא נסגר מתחת לאותו ממוצע, זה אומר שאין לנו מספיק מסה להגדיל את העלייה של מניות שעולות כלפי מעלה. לעומתו, אם נסתכל על אחוז המניות ב-NYA 150, אנחנו נראה שהוא כן הרים את הראש אתמול. ועדיין יש לנו, ולמרות הכל, יש לנו עדיין שפלים יורדים. אז אני הסתכלתי גם על ה-NYA 150, זה אחוז המניות שנמצאות מעל הממוצע 150. אז אני הסתכלתי גם על אחוז המניות שנמצאות מעל הממוצע 150 שלהם, וכולם יוצרות לי שפלים יורדים בשורה התחתונה. הייתי רוצה לראות שפלים עולים, ואז הייתי יכול לקבל מספיק אינדיקציה, כי יש לי 3 טיימרים שעולים, וזה רוב, ובגלל שיש לי רוב הייתי יכול להכניס פוזיציות. אבל בינתיים אין לי את זה, אז אני אחכה. לעומת זאת, ששיניתי את זה ל-NYA 20, אני רואה שיש לי שפלים באמת עולים. אבל זה עדיין, זה דווח קצר, וזה לא מספיק נותן לי מבט טוב. הייתי מחכה אולי ל-50 או ל-100, בשביל לקבל החלטה סופית. אז בינתיים אנחנו נחכה ולא נכניס את היד מוקדם מדי, כדי לא לקבל גוויות. וזה גם מסמל לנו את המפתח העיקרי שלנו, סבלנות. כי זה הדבר הכי משתלם בסופו של דבר. נחכה, עד שהשוק יראה לנו את הזמן הנכון ואת הטיימינג הנכון להיכנס, ושם נקה את השוק ושם נעשה את התשואה הגבוהה. אז זה פחות או יותר להיום, חברים, שיהיה לכולם כל טוב והצלחות תמיד.